שלום כולם, כאן בועז פאל, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לרביעי ביולי 2016, ירח חדש בסרטן. כמו שאנחנו תמיד אומרים, זכרו, בירח חדש אנחנו כמו ספוג. כל מה שעובר בנו לאורך היום יוצא מאיתנו, נכנס דרכנו, נמצא בסביבתנו, כל מה שאנו סופגים נטמע באיזשהו מקום, נטמע והופך להיות איזשהו סוג של תמה במשך המחזור הירחי החדש, מלווה אותנו לאורך שלושת השבועות הבאים. ולכן מאוד מאוד חשוב לשים לב כמה אנחנו נותנים כוח לאור היום ואיך אנחנו מונעים כוח מהשחור היום. כמה אנחנו לא מקדישים מחשבה וזמן ואנרגיה כלל לחרדה, לפחדים, לכעסים, וכמה אנחנו כן מקדישים להוקרת התודה, לתקווה, לגבורה ולאומץ, לטוב הלב. וכל הגבורה שאנחנו נשים בקופת הצדקה הזאת היום, תהיה כמו תוכנית חיסכון שנקבל עליה שקל ויותר בשלושת השבועות הבאים. אז מאוד חשוב לשמור היום על היגיינה מחשבתית, רגשית ונפשית. הירח בסרטן מסמל איזשהו תחילתו של תהליך של חזרה הביתה, חזרה אל האותנטיות שלנו, חזרה אל הרגשות שלנו, חזרה אל האמת המאוד מאוד מאוד אישית שלנו. אנחנו לא יכולים יותר לסבול את הדוגמות החיצוניות, את הקר, את המנוכר ואת השונה. אנחנו צריכים משהו שהוא מוכר, אנחנו הופכים להיות יותר נוסטלגיים ויותר רגשיים, ומתרפקים על איזושהי זיכרון, על איזשהו זיכרון של בית, של חופש, של ילדות באיזשהו מקום, שאנו זוכרים ואפילו רוצים לשחזר אותו מחדש בחיינו עכשיו. ואיזה דבר נהדר זה אם נצליח לעשות את זה. יש היום יום הולדת לארצות הברית, פדרציה של ארצות הברית, מזל טוב, ירח החדש על השמש שלה, במולות לפלוטו זאת שנה של שינוי עבור ארצות הברית, שינוי שיכול להתרחש על אדמת ארצות הברית ונקווה שיהיה חיובי ולא ילווה במשברים ובהרס. יהיה מאוד מעניין לראות מה יקרה בארצות הברית בסוף חודש אוגוסט, או עם ארצות הברית בסוף חודש אוגוסט. 22 באוגוסט יופיטר חוצה דרום השמיים של ארצות הברית. זה זמן שבו התפקיד הציבורי של ארצות הברית הופך להיות חשוב במיוחד, איך היא מתפקדת בזירה הבינלאומית אל מול מדינות אחרות. בו בזמן מרס שבתאי בצמידות על האופק שלה, היא תידרש לפעולה, פעולה שהיא גם בוגרת, שהיא גם אחרית ויכול להיות אפילו צבאית, יכול להיות גם פעולה אלימה, ורואים שיש שם גם מימד של תסכול. ולכן מעניין איך ההשפעות האלה יפגשו את ארצות הברית במציאות. בוא נקווה שזה יהיה פשוט כי הם יכסחו את התחת של דאעש מסביב לעולם. נחזור למחר. הירח בבוקר צמוד מרקורי, זמן נהדר לתקשורת, זמן נהדר לכתיבה, זמן נהדר לחוזרים, זמן נהדר להעברת מסרים. הוא עושה 150 מעלות לשבתאי לאחר מכן, זמן שבו אנחנו יכולים לחוש כאילו אנחנו בעצם לא מקבלים מספיק תמיכה מהסביבה, אנחנו צריכים להתנתק מהרעיון שאחרים צריכים לתמוך לנו בשביל ההתקדמות שלנו. תתקדמו בעצמכם, תאמינו בעצמכם, תמדדו את עצמכם לפי לבבכם, אל תחכו לאישורים מהסביבה. יש משולש לנפטון שעושה אותנו יותר קריאטיביים ורוחניים ואינטואטיביים, שזה נהדר, וזוויות יפות לדרקונים גם לאחר מכן, לתוך אחר הצהריים. בסך הכל יכול להיות עד אחר הצהריים יופי של זמן, אולם מהערב ואילך יש מולות לפלוטו, אפילו מאחר הצהריים המאוחרים אנחנו יכולים כבר להרגיש אותה, זה זמן שבו אנחנו יותר דרמטיים, יכולים להיקלע למריבות וחיכוכים, אנחנו צריכים להיזהר לא לצאת מפרופורציות, ולזכור שהצ'קרות התחתונות שלנו עובדות חזק. אנחנו יכולים גם, סליחה על הצרפתית שלי, להיות חרמנים מאוד בזמן הזה, אולי לשם כדאי לנתב את האנרגיה הזאת, כמובן במסגרת חיובית ובונה בתוך החיים שלכם. בלילה משושה ליופיטר שמקל קצת מהמולות הזאת, וממש לפנות בוקר, אם אתם הדיינרים או נמצאים בארצות הברית, יש צמידות לוונוס שיכולה לעזור למה שדיברנו עליו בצרפתית קודם. אז זהו, עד פה
יום שני, הרביעי ביולי 2016. תודה שהקשבתם, וכמובן, תהיו בקשר, להתראות.